היי, שלום לכם. אני שוב איתכם. היום אנחנו נכין פסטיה מעוף. יש לי פה עוף אחד של קילו 800 בערך, קילו 800 בצל שחתכתי לקוביות, 5 ביצים. יש לי פה 3/4 כוס שמן זית. פה יש לי פינץ' אחד של זעפרן, קורקום, כפית קטנה של קינמון, כפית קטנה של מלח, כף של ג'ינג'ר וגם כף של פלפל לבן. עכשיו אני רוצה להסביר לכם פה על העוף. יש הרבה שלוקחים את העוף ומבשלים אותו במים. חבל, אתם מפסידים את הטעם של העוף עצמו, כי אני אחר כך רוצה לפרק אותו. מה שאני אעשה, אני אבשל אותו ביחד עם בלי האור, אבשל אותו עם העצמות. גם את העצמות אני צריך שיתנו לי טעם למה שאני צריך. בואו נתחיל. קודם כל נשפוך את הבצל הזה, נשים אותו, תכף נשים אותו על האש. אנחנו נשים הכל ביחד, את השמן גם. זהו. עכשיו נחתוך את העוף, תן לו נשבור לחיצה אחת. זהו, זה מה שאנחנו, את הדבר הזה, האור הזה אנחנו מעיפים. את האור הזה אנחנו גם מורידים, אני לא צריך את האור, זה סתם דבר שמן. אחד. אנחנו יכולים לעזוב את זה. מה שנעשה, נשים את זה פה בקערה, נוריד את הכנפיים, 2, את הגרון אפשר גם בשביל לשים בצד. אני בכוונה חותך עם העצם, כי אני צריך את העצמות שיתנו לי איתם, כמו שאמרתי. אני נוריד את האור. גם פה. זהו. אפשר לחתוך לשתיים. זהו. זה גם. לפה, הכל לפה. וזה אנחנו לא מורידים, את השפיצים האלה. זהו. ניקח את כל התבלינים שלנו. נשים פה. יש לי פה איזה מעט מים. נערבב את הכל. תכף אני אנקה הכל. ונשפוך את הכל פה. עכשיו נעשה מסאז' לכל הדברים האלה פה. אתם רואים? עכשיו ניקח את כל זה לפה. אנחנו נבשל הכל ביחד. זהו, הנה. אנחנו ניתן לזה. ככה נערבב את הכל. וניתן לזה להתבשל לפחות 40 ו-45 דקות. כל הבצל יוריד את המים שלו ויבשל לנו את כל התבשיל הזה. עכשיו, בגלל זה אני אמרתי הכל עם עצמות וזה. יש הרבה שעושים את הפסטיה ומבשלים את העוף במים. מה שקורה, אתה מקבל עוף בלי טעם, וכל הטעם שלו בעצם נעלם במים.
ופה כל הטעם הוא יתרכז לנו בכל הבצל וכל זה. זהו, תראו איזה צבע. זה אחרי 25 דקות, ראיתם? איזה יופי. נמשיך לבשל אותו עוד. זהו, הורדנו את העוף, אתם רואים? אחרי בערך 45 דקות. עכשיו את הבצל אנחנו נרכז עד שהנוזלים קצת ייעלמו, ונוסיף את הביצים לאט לאט. זהו, את העוף, ראיתם? הוצאנו. עכשיו מה שעשיתי, נשארו נוזלים, אני פשוט ריכזתי את זה, נתתי לזה להתבשל, תסתכלו. ראיתם? כל הנוזלים נעלמו. מה נשאר לנו? ריבת בצל. עכשיו הריבה הזאת, אתם רואים? כל הנוזלים. עדיף לא להשאיר נוזלים, כי אחר כך הפסטיה שלכם תתמעט. יהיה נוזלים. עכשיו אנחנו נשים ביצה. הנה הרבה. עוד ביצה. שאנחנו נסיים, נקרר את הכל ונתחיל לפורר את העוף. ככה תעשו את כל הביצים עד שממש יהיה לנו חביתה. זהו, נביא אותו למצב כזה, ראיתם? אנחנו נשים את זה בכלי, נקרר את זה ונתחיל לפרק את העוף. זהו, הנה קיררנו את הביצים בבצל, שמתי את זה במסננת. פה את העוף קיררתי לחתיכות. פה יש לי 300 גרם שקדים שקליתי עשיתי קלייה בתנור. אתם יכולים לטגן גם, אתם יכולים להוסיף צימוקים אתם רוצים, או דובדבן יבש, או מה שבא לכם, מתוק. אני שם את זה ככה, יש לי שמן זית ועלים. בואו, עכשיו, יש לי פה עלים של סיגרים, ויש לי פה של פילו. מה שנעשה, נתחיל עם העלים של הסיגרים, ובסוף נעשה עלים של פילו, נעטוף את הכל. נתחיל פה, יש לי שמן זית. במטבח הלא כשר שמים חמה. אנחנו לא שמים חמה. מי שרוצה יכול לעשות את זה. בדרך כלל הם שמים חמה. המוסלמים שמים חמה. ככה. נשים את זה פה. נשים אחד. נעשה פה שתי שכבות למטה. למטה שתי שכבות. אתם יכולים גם לשים סוכר מי שרוצה. זהו. אז עכשיו אלה נשים בצדדים של ככה. אחד. זהו. שמנו פה 4 כיוונים. שאנחנו ניקח את המסה של הביצים והבצל. נמרח את זה פה. נמרח לכל זהו, שמנו חצי תבנית בערך. עכשיו נשים, אני לא שם קינמון כלום, אתם זוכרים, שמתי בהתחלה כבר קינמון וכל התבלינים. עכשיו אנחנו נשים את העוף. ככה. עכשיו קצת שקדים. כמה שאתם רוצים. ככה.
עכשיו יש לי פה קמח ומים. נראה אם אנחנו צריכים את זה. ככה. ככה בצורה כזאתי. זהו, סגרנו את זה ככה, עכשיו נשים עוד אחד למעלה. ככה. בצורה כזאת. עכשיו הבנתם למה יש לי פילו אחד? הפילו אחד, בסוף אני סוגר את הכל. ככה. שמנו את זה פה. עכשיו אני אהפוך את זה עם זה, ככה. עכשיו אנחנו נשים את הפילו האחרון, שיסגור לנו את כל המנה. לא, אני שם הרבה שמן, זה יתגן את זה ויעשה את זה קריספי וטוב. נשים את זה פה בעדינות ככה. זהו. עכשיו אנחנו נעטוף. זה מה שרציתי לסגור. מה שנקרא, לא יראו את זה. ככה. זהו, עכשיו אנחנו נהפוך את זה בחזרה לזה. נעביר את זה פה בעדינות. ככה. תמיד אפשר לתקן. אנחנו נחזיר את זה לפה. ועכשיו נוכל לתקן את זה כמו שצריך. אנחנו נכניס את זה קצת הסתבכתי עם זה, אבל לא נורא, שמתי כנראה יותר מדי שמן. זהו, נכניס את זה עכשיו ל-180 מעלות לחצי שעה. זהו, עכשיו נעשה קצת חורים פה, נכנס לו אוויר חם. לפעמים זה מסתבך, לא נורא, תראו אתם איך אתם מגיעים להפוך את זה. היום אני טיפה הסתבכתי, לא נורא, בסוף זה יצא בסדר. עכשיו אנחנו נכין את זה אמרנו 180 לחצי שעה. בואו נעשה כאלה גם סגנון כזה אגרול, אפשר גם לעשות. נעשה על 2 ככה, כמו שעשינו את הגדול. קצת טוב, קצת שקדים. זהו, צורה כזאתי. קפל אותו בעדינות שלא נקרא את הזה. ראיתם? קמח. נניח אותו על הצד של הקמח, ככה. אחר כך אנחנו נמעך את זה ככה. ראיתם? בואו נעשה עוד אחד. שים עוד הפעם. הצד של הבצל והביצים. שקדים. ככה. שכחתי לשים את זה על זה, לא חשוב, הנה. 2 חתיכות. קפלים לשניים. ותופסים את השוליים שיהיו ישרות. קפלים. עוד הפעם. מעיל מפה. זה הכל. שמים ככה. זהו, הנה אלה האישיות ואלה הזה. בואו נחתוך נראה.
יבגע, יצא נחמד לאללה. אני מקווה שאהבתם. נתראה פעם הבאה. ביי.